חזק. אוקיי. אחרי 4 פוש-אפ, בפוש לפרס הראשון, ניסיתי להיות קצת גבוה. אז רואים שהאגן קצת עלה, פחות אידיאלי, רוצה לא להיות גבוה, פשוט לחשוב על לדחוף, להרחיק את הכתפיים ולעלות פרס. פרסים. אוקיי, קצת נפל הפרוטרקשן. ירידה סבבה. והחזקה בסוף, נלחמתי עליה, קצת ראש יותר קדימה, יותר לחשוב להיות ישר ולא להיות גבוה. יאללה. טוב, עכשיו אני מנסה לשבור עמידת יד, מקס החזקה, ולראות איפה ואיך אני מרגיש. הכוונה איפה זה איפה אני הולך למשול, אם זה באגן או בכתף, ואז לדעת לאימונים הבאים, או יותר נכון לסוף האימון, מה אני יכול לעשות. טוב, כמו שאפשר לראות, סט קודם, נכשלתי, פצצות בעמידת יד, ככה שאני הולך להתרכז בעמידות ידיים ולעשות וריאציות, מלא פתיחות, סגירות, מעברים, חזק את הכתפיים, להרגיל אותם קצת יותר. Lord have mercy. Hold up. If a pussy want a problem, I can help her solve it. For fuckboys, I'm a headache, but for bitches, I'm a target. Extra come retarded, should've been about it. Think out like I'm Calvin, cause I piss on them regardless. 2 perks, I just started. 4 perks, feeling gorgeous. 5 through 9, I'm for the gang, and still ain't feeling nauseous. 20 perks, I'm talking. The demons round me walking. Only got an hour before I'm right back to withdrawing. Catch ya out by jogging, to send them on the skywalk. Street safe for everyone, that's why they made the sidewalk. I don't really like to speak, so I just set the ice talk. Sipping on generic Sprite, but you know the pipe walk. That bitch with a tight twat, on my wood like pine saw. Riding on some Forgiatos in a fucking ride-off. What the fuck's a night off? Haters having type off. Someone check these pussies and make sure they get their mind off. They said they with, bitch, we never heard of you. Think you got the perks, but it's the proxy that I'm serving you. I 10 in the foreign coupe, probably screaming fuck the blue. They asking what do we do, and I'm like, well, what didn't we? Fuck all that civility, psycho shit is stealing me. Demons steady tempting me, I'm reading 2 Timothy. 3 up like the Trinity, anti-social tendencies. I can fuck with hoes that be fucking up my energy. Let me repeat, they ain't seeing me. I've been stepping on them, Mr. G and me. Got me twisted fingers rubbing on them. Keep a tech up on them, die for my respect at any moment. Bet my life up on it, now I'm flexing all of my opponents. Bitch with daddy issues, so they call me Papa. Daddy 762, fell in love with choppers. אוקיי, אנחנו ממש לפני סוף האימון. ככה הסבר כללי מה הלך היום באימון. היה לי בערך 7 סטים עצימים באימון, שזה סבבה, אני שואף לו יותר, אני רוצה לכיוון 8 עד 10 סטים. אני רוצה שיהיה לי ווליום יחסית גדול בשבוע של הסטים. האימון עצמו הלך לי די סבבה, האקטיבציה הייתה די בסדר. לא כל כך מרוצה מהחזרה שלי לאולו, קצת נחלשתי. בסדר, עברתי שבוע לא כל כך פשוט, הייתי בהרבה מקומות, אז לא יצא לי כל כך לעשות אימונים. בעזרת השם יהיה טוב. האימון הזה היה די חדש, לפחות בשבילי. העמידות ידיים לא הלכו כמו שרציתי, הסטים היה לי החזקות כאילו די גבוהות, אבל משהו אחד שאני מרוצה ממנו זה אימונים כאלה דווקא הכי מקדמים, אימונים שאני מרגיש הכי חרא ואני לא יכול לדחוף, אני מנסה כי כן יש לי את האנרגיה, כן ישנתי טוב, אכלתי טוב, זה נטו הפסקה ארוכה יותר מדי, אז עכשיו צריך לעלות ווליום, וזה מה שאני עושה. המטרה שלי באימונים הבאים בפרונט ופלנץ' זה לעשות ווליומים, ווליום חזק, שבועי, כמה שיותר, גם אם הטכניקה שלו הכי טובה, לבטל קצת הטכניקה בשביל להשתפר בעצימות
ולרדת משלב הגומיות. מה שגם עשינו מאוד מאוד חשוב באימון, ואני רוצה להדגיש את זה, זה לא משנה אם הצלחתי את הסט או לא הצלחתי את הסט, העיקר דחפתי לכשל והתכוונתי לעשות את האקטיבציה הנכונה שאני רוצה לעשות. זה הדבר הכי חשוב שיש. אם בפועל חשבתי להיות באולו, גם אם באמת לא הצלחתי לעשות את האולו, הכוונה עצמה היא מחזקת, כי אני מפעיל את השרירים האידיאליים לתרגיל. אז חשוב מאוד גם לדחוף לכשל, וגם אם נפלת בסט או בתרגיל, לא משנה, תנוח כמה שניות, תחזור לסט.